חושב שכשמסתכלים על המערכת של האפליות החוקיות וחוסר הצדק החוקי שקיים במכלול הישראלי, שכולל גם את ישראל גופה וגם את השטחים שהיא מפעילה בהם שליטה ברמות שונות, יש שני ממדים שצריך שני צירים שצריך להפריד ביניהם. האחד הוא הציר של החוק הפורמלי והחוק הלא פורמלי. אוקיי? ובעיניי שניהם הם צירים של החוק. כלומר, יש לך את החוק כפי שהוא כתוב הלשון היבשה שלו. גם החוק הזה הוא מפלה. אבל מעבר לכך, יש לך את החוק כפי שהוא מיושם, כפי שהוא נאכף. והחוק הזה הוא עוד יותר מפלה מהחוק הראשון, ושם המקרים שאתה יכול למצוא הם אפילו עוד יותר בוטים וקשים. אבל שני הממדים האלה קיימים, יש את הממד של האזרחות, ויש את הממד האתני-לאומי, תרבותי, איך שלא תקרא לו, ובשניהם יש אפליה. צריך לזכור שעצם האזרחות בישראל, גם אם המערכת כביכול היא שוויונית ואומרת, יש אותו כלל לכל האזרחים ולכל הלא אזרחים, זה כבר אפליה, מכיוון שעצם הנתינה של אזרחות, או אי הנתינה של אזרחות, היא עצמה נעשית בצורה מפלה בישראל. אז זה דבר שחשוב לזכור, שני הצירים האלה, החוק הפורמלי והחוק הלא פורמלי, אזרחות ואתניות לאומיות תרבותיות, כדי להבין את כל הדרכים השונות שבהם המערכת מפלה. ואז כשאתה מסתכל על זה, אתה בעצם יכול לדבר על כל מיני קבוצות שנמצאות בחוק הישראלי. אני חושב שהקבוצה הליבה של החוק הישראלי זה הקבוצה של האזרחים היהודים. בלי קשר למיקום שבו הם נמצאים. גם בתוכם אתה יכול לדבר על אפליות בין מזרחים לאשכנזים, בין פריפריה למרכז, בין על בסיס צבע עור, דתיים וחילונים וכו', אבל ההפרדות פה הן הרבה פחות משמעותיות מאשר ההפרדות בין הקבוצה הבסיסית של אזרחים יהודים לבין קבוצות אחרות. וחשוב להגיד גם, אזרחים יהודים זה כולל גם מאות אלפים שהם לא יהודים. זה כולל, מה זה האזרחים היהודים שהם לא יהודים? זה מאות אלפים שעלו בעיקר ממדינות ברית המועצות לשעבר תחת חוק השבות, והיו נשואים ליהודים, בנים לאב יהודי ולאם לא יהודיה וכו', שכולם נחשבים והרבה רואים את עצמם כלא יהודים. השפה שלהם, שהיא שפת השפה המקומית, היא העברית. לפעמים מדברים רוסית עוד מחול, אבל השפה המקומית שמשתמשים בעברית ולא ערבית כמובן. והזיקה שלהם, הדרך שבה הם הגיעו למקום הזה ומשתלבים בו, היא דרך הזיקה לאיזשהו מישהו יהודי, ולכן מייחסים אותם פה ליהודיות, והם יקראו אזרח יהודי, למרות שבפועל לא הלכתית, לא מבחינת תפיסתם העצמית, לא מבחינת דתם, לא מבחינת לאומיותם, הם לא, רבים הם בכלל לא יהודים בשום צורה. אבל איך שהם הסתפחו פה ליהודיות בתור ברירת מחדל כאן. אז הקבוצת ליבה הזאת של האזרחים היהודים, היא מקבלת את ההגנה המלאה של החוק, גם בהיבט של הפורמלי שלו, הלשון היבשה של החוק. כל חוק אתה יכול לחשוב שנותן איזושהי הגנה בישראל חל פה על אזרחים יהודים בצורה מלאה, אבל גם בהיבט הלא פורמלי. כלומר, שהרשויות חושבות, המשטרה, הפרקליטות וכו', חושבות על מי אנחנו צריכים להגן, על מי אנחנו משרתים פה, מי הציבור שאנחנו מייצגים אותו, ברור להם, וזה ברירת מחדל שכמובן זה הציבור של האזרחים היהודים. הקבוצה השנייה של שרלוונטית פה היא הקבוצה של התושבים החוקיים. כמעט כל התושבים החוקיים בישראל הם תושבי מזרח ירושלים שמחזיקים בתעודות זהות כחולות, אבל הם אינם אזרחי המדינה. יש עוד מעט תושבים חוקיים, ספורטאים וכל מיני אנשי עסקים וכו' וכו', אבל כמעט כל האנשים שהם תושבים חוקיים הם שאינם אזרחים, הם
תושבי מזרח ירושלים הפלסטינים. והם באמת נמצאים באיזשהו לימבו משפטי משונה כזה. יש להם הרבה מאוד מהגנות של החוק. יש להם למשל חופש תנועה. הם יכולים לנו בכל, להיכנס לכל מקום בתוך ישראל וגם לגור בכל מקום בתוך ישראל. ובירושלים עצמה הם רשאים להצביע בכל רשויות מקומיות, ואני מתאר לעצמי שהם מחליטים לגור בתל אביב, הם גם יכולים אפילו להצביע אולי בבחירות המוניציפליות בתל אביב. אבל הם לא מצביעים בבחירות הלאומיות, לא משפיעות על הזירה הלאומית. ומבחינת שוב החוק הפורמלי יש כל מיני הגנות שאזרחים יהודים זוכים להם ושהתושבים החוקיים לא זוכים להם. בעיקר הרמה שבה התושבות החוקית שלך היא ציבה. אם אתה אזרח יהודי של המדינה, אז אתה זכאי, האזרחות שלך היא תמידית, היא נצחית, היא לא ניתנת להפקעה. נכון שאם אתה עובר לחול והדור הבא לא מועברת לו אזרחות באופן אוטומטי, אבל אם הם יהודים, על פי ההלכה או כל מיני מבחנים משולים של חוק השיבה, אז הם תמיד יכולים לקבל בחזרה את האזרחות שלהם. כלומר, במובן הזה זה עובר ממש מדור לדור ונצחי ולא ניתן להפקע, ודאי כל עוד אתה ממשיך לגור פה והמשפחה שלך ממשיכה לגור פה. התושבות החוקית היא קטגוריה מאוד שברירית. אם אתה עובר לגור מחוץ לתחומיה של ישראל, אם אתה עובר לגור בחו"ל, תוך כמה שנים יכולים בקלות להפקיע לך על פי תהליכים שרירותיים מאוד, שקשה לערער עליהם, קשה להתווכח איתם, ושנוטים להיות מאוד עוינים לך דה פקטו. הקבוצה השלישית, שהיא בעצם צריכה להיות השנייה מבחינת סדר הדברים הטכני, זה הקבוצה של אזרחי ישראל הפלסטינים. פה יש לך אפליה גם ברמת החוק הפורמלי. יש להם הרבה חוקים שבאו בצורה ישירה ובוטה, או ברוב המקרים בצורה עקיפה על ידי הכללות כאלה שכוללות איכשהו את כל הקבוצות חוץ מהאזרחים הפלסטינים של ישראל, מפלים נגד הקבוצה הזאת. לפעמים תוך שימוש בעילה ביטחונית, אבל הרבה מקרים תוך אמירה מפורשת שהמדינה מיועדת לשרת את היהודים ולשרת את המטרות של הציונות, שזה להשתקעות היהודית בישראל, ולכן לא קיים פה אותו המצב החוקי לאזרחים יהודים ולאזרחים פלסטינים של המדינה. זה בא לידי ביטוי בחוקי ההגירה, למשל. אם אתה אזרח יהודי ואתה רוצה להתאחד עם בן זוג או בת זוג, אפילו שאינם יהודים, הרבה יותר קל לך לעשות את זה מאשר אזרח פלסטיני שרוצה לעשות אותו דבר. אבל זה גם בא לידי ביטוי בחוקים שונים שקשורים לחלוקת אדמות, להתיישבות, להקמת יישובים, לתעסוקה, כל מיני תעשיות ומשרדים שונים. וזה כמובן בא לידי ביטוי בצורה מסיבית בהיבט הבלתי פורמלי של החוק. התגובות שאתה רואה באירועים שהיו בספטמבר 2000 של ערבי ישראל, לעומת סוג התגובות שאתה רואה באירועים של התנגדות להתנתקות ובפעילות ימנית אחרת. היחס אתה רואה להתארגנויות טרור של אזרחי ישראל פלסטינים לעומת היחס אתה רואה להתארגנויות טרור של אזרחי ישראל יהודים. היחס אתה רואה לאזרחי ישראל ערבים שמואשמים פעילותו נגד ישראל לעומת היחס אתה רואה לאזרחי ישראל יהודים. בכל אלה יש הבדלים גדולים
דרמטיים, וזה מחלחל עד לרמה קטנטנה של טיפול בפשע קטן וזוטו, של יחס של הרשויות, של יחס לבירוקרטיה, של יחס לשפה הערבית במרחב הישראלי, שהיא אמנם שפה רשמית אבל לא מקבלת יחס כזה, לא בשילוט, לא בתפסים רשמיים, לא בידע של הפקידות הרלוונטית שנותנת שירותים לציבור של אזרחים פלסטינים בישראל. מסות ומסות של אין ספור ממדים של אפליה והדרה והדחקה שקיימים בצורה הלא פורמלית, אבל אני כן רואה אותם כחלק מערכת החוקית, כי הם נוגעים באכיפה וביישום של החוקים. הפרקליטות, המשטרה, הרשויות, הצורה שבה הם מיישמות חוקים שנוגעות לאזרחים פלסטינים של ישראל, והצורה שבה הם מיישמות חוקים שנוגעים לאזרחים היהודים של ישראל, ההבדלים הם אדירים. יש חוק שמחייב לחבר כולם לחשמל, הוא מיוצם בצורה שונה לפלסטינים וליהודים. יש חוק שמחייב לחבר כולם למים, הוא מיוצם וכך הלאה וכך הלאה. רפואה וכל ההיבטים האלה. הקבוצה הבאה היא תושבים בלתי חוקיים בתוך ישראל עצמה, שזה בעיקר תושבים זרים, אבל כולל גם את השוהים הבלתי חוקיים הפלסטינים, שככה מסתננים מתחומי הגדה המערבית לתוך ישראל ועובדים פה באופן בלתי חוקי. זו קבוצה שאפילו מבחינה פורמלית קשה למצוא לה בכלל שם זכויות. וזה לא דבר מובן מאליו, כלומר לא בכל מקום עצם היותך תושב בלתי חוקי הופכת אותך לכמעט נטול זכויות. אבל בישראל המצב הוא קיצוני במיוחד, וזה בעיקר, שוב, זה תחום הלימינלי שבין היישום של החוק לבין החוק עצמו. החוק הישראלי כביכול, בעצם העובדה של ישראל שייכת לכל מיני אמנות בינלאומיות, נותן הגנה מסוימת לפליטים. הבעיה היא שישראל בניגוד לכמעט כל האמנות המערביות ולהרבה מדינות לא מערביות, בכלל לא מוכנה להכיר בפליטים באופן גורף. היא פשוט לא יוזמת ולא מיישמת תהליכים שמובילים להכרה במישהו כפליט. ולכן ההגנה של תושבים בלתי חוקיים פה, במיוחד כאלה שהיו נחשבים לפליטים אם היו עוברים את התהליך הזה, היא שואפת לאפס. וכמובן שבמד הבלתי פורמלי של החוק אתה רואה הפרות בוטות, אלימות, יחס משפיל, כליאה של קטינים לאורך זמן, ואין ספור הפרות אחרות גם ברמה הבלתי פורמלית. ואז אתה נע לקבוצה של האזרחים הפלסטינים שהם לא אזרחי ישראל, הם לא תושבי ישראל, אבל גרים בתוך שטחים בשליטה מלאה של ישראל בגדה המערבית. עכשיו פה זה הקבוצה שהאפליה החוקית נגדה היא הבוטה והחדה ביותר. האפליה החוקית הפורמלית, אני מתכוון. אחד מהדברים הכי בסיסיים בחוק הוא שהחוק אמור לפעול בצורה טריטוריאלית. כלומר, ברור שיש חוקים שונים בעולם. יש את הרבה החוקים האמריקנית והקנדית והצרפתית והישראלית והמרוקאית, כן? אבל הרעיון הבסיסי הוא שאם אתה במקום מסוים, אם אתה במרוקו, אז חל עליך מערכת החוקים המרוקאית, ואם אתה בארצות הברית חל על מערכת החוקים האמריקאית, ואם אתה בישראל חל עליך מערכת החוקים הישראלית. הגדה המערבית היא מקום שבו לא חלה מערכת חוקים אחת בכל הטריטוריה, אלא בתוך אותה טריטוריה שתי מערכות חוקים שמופעלות על אנשים שנמצאים בדיוק באותו מקום, אבל שונות בהתאם לזהות
האזרחית שלהם. ופה זה נקודה שחשוב להגיד, כי זה אחד מהטיעונים המרכזיים נגד השימוש במילה אפרטהייד לישראל. אם אתה אזרח ישראלי מוצא פלסטיני, ואם אתה אזרח ישראלי מוצא יהודי, מערכת החוק הפורמלית היא זה העבורה. ההבחנה היחידה היא בין אזרחים לבין לא אזרחים. ישראלים. וזאת מערכת אפליה פורמלית, אבל שהיא עדיין מאוד מאוד בוטה. אם אתה אזרח ישראלי, אתה מקבל קשת שלמה של זכויות חוקיות שהיא טובה לאין שיעור מאשר אזרח פלסטיני באותו מקום. אתה תקופה שאפשר להחזיק אותך במעצר בלי להגיש כתב אישום היא קצרה יותר. אם אתה בן 17 כאזרח ישראלי, אתה קטין. כאזרח פלסטיני, עד לאחרונה לא היית קטין. זה משהו מה ששינו אותו לפני זמן קצר יחסית. גם כקטין יש לך זכויות שונות כקטין פלסטיני או כקטין ישראלי. וכך הלאה והלאה. תקופות המאסר הן שונות, אפילו העבירות הן שונות. אתה נשפט בבתי משפט שונים, שבתוך בתי המשפט הם מתנהלים על פי רמות שונות של תהליכים של הליך תקין. וזו ממש מערכת של אפליה מאוד מאוד בוטה. ברמה, בצורה מאוד פשוטה, אם אתה מתנחל ותופסים אותך על עשיית משהו בלתי חוקי, השחתת רכוש או משהו כזה, על פי החוק אתה זכאי ליחס הרבה יותר מקל מאשר פלסטיני שנכנס עושה בדיוק אותו דבר. עכשיו, על כל זה מתווסף האפליה הבלתי פורמלית, העצומה שקיימת בין פלסטינים לבין ישראלים בשטח שנמצא תחת שליטת ישראל בגדה המערבית. ופה אלה דברים ברמות שמזעזעות, הן מזעזעות במיוחד, מכיוון שישראל לא הכילה את ה... כלומר, לא סיפחה את השטחים האלה לתוכה. ועל כן, על פי כל הגדרה שיהיה, גם על פי הרציונליזציות המשונות של ועדת לוי, השטח הזה נמצא באיזושהי תפיסה שהיא לא תפיסה של סיפוח וחלק מהמדינה, אלא איזשהו שטח שהוא לא חלק מהמדינה והוא בשליטת המדינה. ועל פי החוק הבינלאומי, האוכלוסייה המקורית של אותו האזור שחיה בו במקור זכאית להגנות מסוימות. באופן עקרוני, מערכת השליטה באותו האזור, בלי קשר לצורה שבה הוא נפס או לטענות הפוליטיות שבסביבו, אמורה לפעול בראש ובראשונה לטובת האוכלוסייה המקורית של אותו האזור. ובפועל, המערכת בצורה ברוטה וקיצונית ביותר פועלת באופן שיטתי לטובת האזרחים היהודים שעברו לאזור מאז שנפל לשלטת ישראל. היא ברמה של כאילו, אם יש שטח, שהוא שטח שמוחזק על ידי הרשות השולטת, והוא לא שטח פרטי, ברור שהוא פנוי לטובת האזרחים היהודים, ולעולם לא יהיה פנוי לטובת התושבים הפלסטינים של אותו האזור. אם אתה רוצה להשיג אישור בנייה ואתה יהודי, ייצאו מגדרם כדי למצוא איזושהי דרך חוקית לתת לך. אם אתה אזרח פלסטיני, ידחו אותך על הסף בלי בכלל לשאול. למעט אחוזים בודדים שאני לא יודע איך הם מצליחים לקבל את היתרים המועטים שהם כן מקבלים. וכנה ליחס של המשטרה אליך, אם אתה יהודי המשטרה חושבת שתפקידה להגן עליך, אם אתה פלסטיני המשטרה חושבת שתפקידה להגן על יהודים מפניך. וכך הלאה וכך הלאה. זו באמת מערכת שכאילו אתה פשוט נדהם מהקטנוניות של האפליה שמאפיינת אותה. אם אתה פלסטיני ואתה קורט עץ, אז העץ הזה הוא עץ מוגן. ואם אתה יהודי ואתה קורט עץ, אז העץ הזה הוא לא מוגן.
באמת ברמה שהופכת את זה לשיטה שבה רשויות באמת רואות בפלסטינים שחיים בשטחים תחת שלט ישראל כאיזשהו מטרד שצריך להציק לו ולהטריד אותו ולהגביל אותו עד כמה שאפשר, בין אם במשתמע ובין אם כתוצאה בפועל, כדי שבסופו של דבר התכלית של כל המדינות הוא שהוא יעזור. פשוט ייעלם, שלא יהיה קיים שם, הוא לא מעניין אותם. נכון שיש מגבלות לזה בסופו של דבר. מבחינת התדמית הבינלאומית של ישראל, מבחינת בכל זאת הרצון של הרשויות לשמור לעצמם, מבחינת הדימוי העצמי שלהם, מבחינת הדימוי שלהם קבוצות מסוימות בתוך ישראל, בכל זאת להרגיש קצת שיש איזשהו הומניות מסוימת, שיש איזשהו עמידה על מערכת ערכים מסוימת שהיא כן מכבדת באיזושהי רמה את החוק הבינלאומי, אז זה כן מטיל על זה מגבלות מסוימות. כלומר, זה לא שהיחס הוא... זה לא שהשיח של הזכויות החוקיות הפורמליות בכלל לא קיים בתושבים פלסטינים בישראל. יש בתי משפט, יש עתירות, יש הליכים, מדי פעם אפילו פוסקים לטובת פלסטינים. השיח הזה קיים, אבל הוא מופלה ברמות לא פרופורציונליות ובצורה משווה. פשוט אי אפשר להשוות בשום צורה בין הרמות האלה. ואתה יודע, כאילו, ומעבר לרמות האינטלקטואליות של ההסתכלות על זה כמערכת לא צודקת שמפרה את החוק הבינלאומי ומפרה את הערכים של מגילת עצמאות ואין ספור טקסטים חוקיים ועקרונים בישראל, המציאות היומיומית של זה היא פשוט כל כך, העוול האנושי שקיים שם הוא כל כך זועק. אתה יושב עם אנשים ואתה מדבר איתם ואתה רואה איך מתייחסים אליהם. זה פשוט דבר מאוד מאוד קשה ברמה האישית והרגשית לראות את זה. אתה רואה שפלסטיני מוקף, שמקים אותו מכות רצח, ואין לו תקווה, ובפועל לא מגינים עליו בתהליך הבלתי חוקי, וגם במקרים הנדירים שתפסו את מי שהכה אותו מכות רצח, במקרים עוד יותר נדירים שיעמיד את הבן אדם לדין, במקרים הנדירים עוד יותר שהוא יורשע, הוא יקבל יחס מקל ויחשבו מיד איך לשקם אותו וזה וזה וזה. ואתה חושב על מקרה הפוך, שבו פלסטיני יכה מכות רצח יהודי, ואתה חושב את עצמך, אם בן אדם בכלל ישרוד את תהליך המעצר שלו, לא כל שכן יזכה ליחס מקל ככה בכל המערכת החוקית והמשפטית. וזה, וכאמור, וזה גם יורד לרמות הקטנוניות ביותר של כריתת עצים ושתילת עצים ופלישה לאדמות וכל מיני דברים כאלה. ואז יש לך את המערכת, את הקבוצה הבאה. היא קבוצה כזאת שישראל בכלל מכחישה את עצם קיומה. וכל האנשים שחיים במקומות שהם בשליטה דה פקטו של ישראל, שישראל מקבלת את כל ההכרעות הגורליות והמהותיות ביותר לגבי החיים שמה. אבל ישראל מתנערת מכל אחריות כלפיהם מטוענת שהם שטחים זרים שאין לה שום קשר אליהם. וזה כל השטחים של הגדה המערבית שהם לא בשליטה מלאה של ישראל ורצועת עזה, ובתקופות מסוימות ובתנאים מסוימים זה אפילו שטחים מסוימים בלבנון, לא כיום, אבל היו תקופות שכן, ויכול להיות שתקופות בעתיד שכן גם. והאזרחים האלה עכשיו, מבחינת החוק הפורמלי, הם בכלל לא קיימים בחוק הפורמלי הישראלי. בתי המשפט הישראלים מכירים בהגבלות מסוימות של החוק הבינלאומי, אבל הם רואים את זה בסופו של דבר כחוק של מלחמה. החוק של מלחמה מתיר למדינה לעשות דברים, מתיר לה חופש פעולה מאוד מאוד רחב. בפועל אבל כמובן ישראל שולטת בהמון המון היבטים של החיים שלה, שולטת מעברי הגבול. עכשיו בעזה קצת פחות, כי המשטר החדש בעזה החליט להקל את ה... במשטר החדש מצרים החליט להקל את ה... את הכללים ששולטים בתנועה בין עזה לבין מצרים. אז שם יותר קל, אבל עדיין ישראל שולטת ברוב הדרכים לצאת ולהיכנס מעזה, שולטת במרחב האווירי, שולטת במרחב הימי של הרצועה, יש לה שליטה צבאית מלאה על כל מה שקורה שם, המטוסים שלה מפטרלים מעל, הכוחות שלה יכולים להיכנס ולצאת מתי שהיא רוצה, מפגיזה את השטח שם לעיתים קרובות.
והיא גם שלטה בו במשך 38 שנה, ועיצבה את המציאות שמה בהרבה מאוד דרכים, שיוצרים תלות אדירה של הרצועה בישראל גופה, וגם יוצרים בהתאם לכך מחויבות. במצב בגדה המערבית שלא בשליטה מלאה של ישראל, עוד יותר קיצוני, שמה כל מעברי הגבול הם בשליטה מוחלטת של ישראל, כוחות ישראלים נעים שמה בכל השטח באופן חופשי לגמרי, הרבה מאוד, מכיוון שהשטחים בשליטה מלאה של ישראל הם 60% מהגדה המערבית, ובעצם השטחים בשליטה פלסטינית הם נהיים בתוך שטח בשליטה ישראלית. הרבה מאוד דברים שקורים בשטח שבשליטת ישראל מעצבים את המציאות שבשטח בשליטת הפלסטינים, כן? אם אתה רוצה להקים מתקן טיהור לטיהור מים, והמקום היחיד להקים אותו בשטח בשליטה מלאה של ישראל, אז העובדה שאתה כביכול יכול להחליט מה קורה אצלך לא מתרחבת לרמה של טיהור מים, כי בשביל זה אתה צריך הסכמה של ישראל, ועוד הרבה מאוד היבטים מהסוג הזה. וכל האנשים האלה, כאילו שוב, הם לא קיים מבחינת החוק הפורמלי הישראלי, מבחינת היחס הלא פורמלי אליהם, הם באמת בלתי נראים. כלומר, הזכויות שלהם, הרצונות שלהם, הצרכים שלהם, הם בכלל לא באים לידי ביטוי, שכל אלה במקרים קיצוניים שאנשים גובים ברעב, או סובלים, או ילדים קטנים סובלים מתת תזונה קיצונית, ואז אולי זה שיקול מבחינת החוק במשפט הישראלי. חוץ מזה, מה שמגיע לחשבים האלה, או מה שהם צריכים, זה משהו שפשוט לא קיים. מבחינה הזאת הם בתחתית ההיררכיה הזאת של היחס החוקי. אם אתה מסתכל על המערכת באופן גלובלי, אתה רואה שבכל היבטים, אזרחות או לאומיות אתניות, חוק פורמלי וחוק לא פורמלי, יש המון אפליות, כן, מערכת שיטתית של אפליה, אבל זו מערכת מאוד מסובכת, מאוד מורכבת, מאוד מתעתעת, מאוד שמדמיה הרבה מאוד אשליות והטיות, שמשתמשת בתמרונים האלה בין אזרחות לבין אתניות, לאומיות, תרבות, שבין חוק פורמלי לבין לא פורמלי, כדי לטשטש הרבה מאוד מהדברים האלה. אבל כשאתה מסתכל על תוצאות בשטח, אתה רואה קבוצות שהיחס אלינו שונה באופן רדיקלי, מסיבות לא מהותיות, לא ענייניות, מתוך תפיסה כוללת שאומרת שהמדינה מיועדת בסופו של דבר לשרת את האזרחים היהודיים שלה, ברמה משנית לשרת אולי את האזרחים היהודיים הפוטנציאליים שלה, שזה כל היהודים על פי חוק השיבה ברחבי העולם. בכל שאר הקבוצות יש להן זכויות רק ככל שזה חשוב לצורך הדימוי הפנימי והבינלאומי של המדינה, ובוודאי ובוודאי הן נחותות בצורה משמעותית לזכויות של הקבוצה הזאת של האזרחים היהודים הישראלים. כן. המערכת שקיימת בישראל היא אולי פחות גרועה ממערכות אחרות שהיו קיימות בהיסטוריה, או אפילו שקיימות בהווה. אבל היא מאוד גרועה ופסולה ובלתי צודקת ומפלה כשלעצמה. ואני חושב שהיא במיוחד קשה ובוטה בהשוואה לאידיאלים שישראל מנפנפת בהם כלפי חוץ, וביחס לאידיאלים שישראל מנפנפת בהם כלפי פנים, וביחס לקבוצה של המדינות שישראל שואפת להשתייך עליה. זה לא שהמדינות האלה הן מושלמות של עצמן, אבל אני חושב שישראל היא בכל זאת מובחנת ממדינות אחרות בכך שהליבה של המשטר, של המוסדות העיקריים של המדינה, חותרים ללא לאות להפלות ולפגוע בקבוצות מסוימות, ובצורה בוטה פועלות למען קבוצה אחרת על חשבון קבוצות אחרות. זה לא שבמערכות אחרות אין גזענות מבנית, זה לא שבמערכות אחרות אין מרכיבים שהם גזעניים ומפלים, אבל בישראל זה ממש ליבת המדיניות של כל מערכות המשטר המרכזיות באופן שיטתי וגורף בכל התחומים.